לקחת את הבובה של מפרץ ההרפתקאות, קוראים לה סקאי, וזה החללית שלה. זה מראה שאפשר לשים את הלבן הזה, שים את זה כאן, רואים? ואז כאילו לסובב אותה, כאילו היא טסה מסביב לחללית. זה כאילו מכל דלק שפותחים את זה, ואני אראה לכם את זה אחר כך. אז פותחים את זה וזה כאילו אפשר לשים דלק, אבל לא באמת. כאן יש לנו את זה, אני אראה לכם. יש את זה כאילו ככה. אפשר לעשות את זה גם בשני. הנה. ובואו נראה מאחורה. מאחורה יש לנו כאילו זה קטע מפרק כלשהו, וזה החללית שלה, שאפשר לראות שאפשר לפתוח את הדלק ולסובב אותה, ואפשר להכניס אותה, והנה. אז בואו נפתח. פתחתי, יש אותה שאמרתי לכם כמו סקאי, היא יכולה להזיז את הרגליים שלה, אתם רואים? ואני חושבת שזה מאוד טוב, כי כשמחברים את זה אחר כך ושאפשר לעשות שהיא עפה, אז כאילו זה נראה כאילו באמת עפה. יש פה חור שאפשר להכניס את זה, אבל שימו לב שיש אחד קטן ואחד גדול. הנה שנייה, לא ממש רואים את זה, אבל אם כאילו תנסו, הנה אני אחבר לה את זה, חיברתי. עכשיו נגיד נחבר לחללית, וזה היא ככה נגיד, ואז היא כאילו אפשר לסובב את זה והיא כאילו עפה. לפני שנעבור לחללית, היא לא יכולה להזיז את הראש, חשבתי להגיד לכם, היא לא יכולה, בדקתי. אז יש לנו את החללית, שכאן אפשר לעשות את זה ככה, כאילו היא לפני, כאילו כאן זה כבר המריאה, אבל כשזה ככה היא רק ממריאה. המכולה אפשר לפתוח כאן, אתם רואים? היא יכולה להיכנס לכאן, שנייה אני שם אותה, ואז כאילו ככה היא מכינה, וזה רק שכאילו הגיע לחלל או משהו כזה. שזה המכל דלק שאמרתי לכם שאני אראה לכם. הנה פותחים את זה ואין פה כלום, זה כאילו ליופי. הנה. זהו, אני לא חושבת שיש עוד משהו חוץ מזה שאפשר להרים. כן, זהו, הנה. אז תודה שצפיתם, אני אשמח אם תעשו לי לייק או שתגיבו, אז נתראה בפעם הבאה, ביי.